שלום, אנחנו מאוד שמחים להיות פה, פה במענה ישועה, במקום הזה לפני 18 שנה, כמעט, בערב יום כיפור, נולד בני הקטן. הייתה לידה מאוד מאוד נחמדה, הגעתי למחלקת יולדות, הכניסו אותי לחדר, נמתי קצת, ופתאום בוקע קול חזק ומרשים במבטא יקה. זה היה קולו של דוקטור, הרב דוקטור רוטשילד, שהקים את בית החולים עיני ישועה, והוא בא בעצם לתת מתנה ליולדות, מתנה הלכתית, והוא פשוט הכריז, יולדות יקרות, בלשון זה, אתן עכשיו צריכות לאכול ביום הכיפורים, זו מצווה, ואתן צריכות לאכול אוכל של יום טוב, ולברך על האוכל בברכת המזון יעלה ויבוא. ואם צריך גם, מותר להתרחץ בחמין. המערכת שלנו בעצם מתאימה לזה מבחינה הלכתית. והדבר הזה היה מרגש ברמות, ובעצם זה גילם את כל מה שאנחנו מנסים לעשות פה היום, בשוב לקראת יום כיפור, לחבר בין הידע הרפואי לידע ההלכתי, כדי לעזור לשרת את הציבור הרחב, בשאלות שעולות לקראת היום הגדול והקדוש. כמובן שהדיון שאנחנו נעשה הוא יהיה דיון בשאלות שעולו, אבל ננסה להרחיב. ובכל מקרה, ליתר ביטחון, אנחנו ממליצים שכל אחד ואחד, לאחר שהוא קיבל את הידע ואת הרקע לשאלה שנשאלה, ייגש אולי גם לרב ולרופא הפרטיים שלו, כדי לוודא שאכן זה מתאים למצב שלו כעת. אני רוצה להציג לכם את המשתתפים בפאנל היום. אני אחת המשתתפות, שמי דוקטור חנה קטן, רופאת נשים מילדות ופריון. אני מתכבדת להציג את דוקטור אבינועם צברי, מנהל מיון יולדות ונשים במעייני הישועה, ואת הרב ברוך אפרתי, שהוא רב קהילה ביישוב אפרת, ויושב ראש רבני דרך אמונה. אז אנחנו נצא לדרך. השאלה הראשונה, ביתי בת 12 וחצי, מחויבת לצום. הבעיה היא שהמשקל שלה קצת חורג מן הנורמה, על הצד הנמוך. אני מקווה שאין לה הפרעת אכילה. היא שוקלת 34 קילו והגובה שלה 1.54 מטר, כלומר מאוד רזה. האם מותר לה מבחינה רפואית לצום? אז אנחנו ננסה להתייחס גם בצד הרפואי וגם בצד ההלכתי. רוצה להתייחס? כן, בהחלט. השאלה היא לגבי הנערה הזאת, האם היא סובלת מאנורקסיה, היא סובלת מבעיות של תת משקל, אם היא במרכב, אם היא בטיפול. זו בעצם השאלה הבסיסית לגביה. משם אני הייתי מתקדם הלאה. אם היא בריאה ואין לה שום בעיות, אין לה שום בעיות במחזור הוסתי ואין לה שום בעיות באכילה ובשתייה, רק שהיא רזה, באופן עקרוני היא יכולה לעמוד את הצום. אבל אם יש בעיות רפואיות, אם נמצאת במעקב של רופא עקב תת תזונה, שם אני הייתי ממליץ לאכול או לשתות כזית כשיעור, אם היא מאוד רוצה כמובן לצום, להשתתף גם כן במצווה הזאת. ואם יש בעיה רפואית, אני חושב שאפשר היה אפילו לומר לה שהיא לא מחויבת בצום. זו דעתי. אז אני, לפני שתשמע את הרב, גם אני רוצה לחזק, אני חושבת שזה בדיוק השאלה. אם זה הפרעת אכילה, אז יש פה משהו הרבה מעבר למצב הפיזי שלה. זה מצב רגשי נפשי שהוא אפילו מסכן את החיים שלה, ובאמת זה לא אותו דבר כמו בחורה שהיא סתם ככה רזה, ולכן בדיוק את הדגש של דוקטור אבינועם, זה באמת הדגש בעיניי שבאמת הכי חשוב. נשמח לשמוע את מה שהרב אומר. בשמחה. בדרך כלל בפסיקת הלכה אנחנו מכירים מושגים של להקל ולהחמיר, אבל חולה בסכנה ביום הכיפורים, אין לנו כאן להקל ולהחמיר. אנחנו מנסים לברר בעצם מהו הצד הנכון שריבונו של עולם רוצה מאותו אדם. לפעמים לאכול, זאת המצווה הגדולה ביותר ביום הכיפורים.
ולפעמים לא לאכול, זאת המצווה הגדולה ביותר ביום הכיפורים. המקום של הרופא, המקום של הרופאים, הוא הגדרת המציאות. רב לא בקיא בענייני רפואה בדרך כלל, ולכן הרופאים הם מגדירים את המציאות והגדרתה מחייבת הלכתית. התפקיד הרבני, התפקיד של פסיקת ההלכה, הוא להתייחס למציאות שמופנית אלינו. במקרה הזה, כפי שהרופאים תיארו, יש כאן בעיה שצריך להבחן אותה. אם הרופא המלווה מגדיר אותה כבעיה שהיא מסוכנת, אזי יש לזה התייחסות אחת. אם זאת בעיה שאיננה מסוכנת ואפשר בהחלט לצום ולא תקרה כאן בעיה, אז זו התייחסות אחרת. באופן עקרוני, אני אומר ככה בתחילת הדיון שלנו, יש חולה בסכנה ויש חולה שאיננו בסכנה. חולה שיש בו סכנה, הוא אוכל ושותה על מנת שיבריא מסכנתו. גם ספק חולה שיש בו סכנה, אוכל ושותה על מנת שיבריא. אבל חולה רגיל, שהוא לא בסכנה, הוא צריך לצום. כמובן, הוא צריך לדאוג שלא להגיע לסכנה, אבל באופן כללי הוא צריך לצום. חוץ ממקרים יוצאי דופן, שהחולה הזה שהוא לא בסכנה, הוא מגיע למצב שיכולה להיגרם לו סכנה. ואז אנחנו מפעילים את השיעורים שעל כך נדבר אולי בשאלה הבאה. תודה רבה. אז בדיוק עכשיו, השאלה הבאה, מה ההגדרה של חולה שיכול לאכול לשתות לשיעורים ביום כיפור? אני סובל ממיגרנות, האם מותר לקחת כדור עם מים? אני לא יודע לבלוע בלי. זה בעצם שתי שאלות שונות, אבל אולי באמת אתה תרצה להתייחס או שהרב יתייחס קודם אולי לשאלה? אני אולי במשפט אחד אני אומר שאם האדם לוקח תרופות והתרופות שהוא לוקח צריך לקחת במים, אז כן שיקח במים, זה מאוד חשוב, כי בעצם הספיגה וההשפעה היא מאוד מאוד חשובה שאדם זה יהיה בריא. ולכן כן שהייתי ממליץ לשתות עם מים, כל כדור שהחולה או שהאדם בדרך כלל לוקח את הכדור עם מים, שתייה, והולך מאוד לחולה. כפי שהוגדר כאן, באמת מדובר בשתי שאלות שונות. השאלה הראשונה היא מה זה שיעורים? והשאלה השנייה היא, האם אכילת תרופה נקראת בכלל אכילה? בואו נתחיל דווקא מהשאלה השנייה. כאשר אנחנו אוכלים תרופה, אנחנו לא אוכלים אוכל שאליו התכוונה התורה. הרי אני לא מחשיב את זה כאוכל שהוא מזין, שהוא גורם לי לתחושה טובה וכדומה. גם אנשים לא קוראים לזה בכלל אוכל. התרופה בדרך כלל מרירה, היא קטנה ביותר, ואני לא מחשיב אותה כאוכל. לכן האגרות משה רב משה פיינשטיין, שהיה מגדולי גדולי הפוסקים, סבר שבמקרה הצורך אפשר להתיר לחולה לבלוע תרופה ביום הכיפורים. האם עם מים או בלי מים? זאת כבר שאלה של הגדרת המציאות לרופא המומחה. יש תרופות שאפילו אני שלא מבין יודע שאפשר לבלוע אותם בלי מים, למשל אקמול וכדומה, במקרה שיש מיגרנות חזקות. יש תרופות למיגרנות שהן יותר משמעותיות רפואית, שכפי שאנשי המקצוע הגדירו, צריך מים. לגבי השאלה, לגבי המים ששותים עם התרופה, צריך להקפיד שיהיו כמה שפחות, ממש מעט שבמעט, לפי הגדרת הרופא, כמה שאפשר להמעיט בדבר. לגבי ההגדרות של שיעורים. הגדרות השיעורים, יש בהם כמה וכמה דעות. אני אומר כאן את הדעה, אפשר לומר, המרכזית בפוסקים, כפי שכתובה בספר ארוך השולחן, וכפי שהתייחסו אליה הרב עובדיה יוסף, והרב שלמה זלמן אוירבך ואחרים. כאשר אוכלים לשיעורים, האכילה צריכה להיות בגודל מסוים ובטווח מסוים של זמנים. הגודל הוא נפח של קופסת גפרורים קטנה, והטווח בין אכילה לאכילה צריכה להיות 7 דקות. יש סוברים 9 דקות, יש סוברים 4 דקות, 7 דקות זה דעתו של רב חיים נאה, וזאת גם הדעה שהובאה בערוך השולחן, שהיה מגדולי המכריעים כמה דורות לפנינו בנוברדוק, ואפשר לסבור כמותו. אם כן, כל 7 דקות. מי שזה לא מספיק עבורו, והרופא אומר שצריך לאכול בטווח יותר מצומצם, אזי יכול לסמוך על השיטה של 5 דקות. לגבי שתייה, השתייה צריכה להיות לפני יום הכיפורים,
אנחנו מודדים, ממלאים צד אחד של הפה, וזה אינדיבידואלי, סובייקטיבי, כל אחד לפי הפה שלו ושלה, מודדים צד אחד של הפה, ממלאים אותו במים, כמעט עד הסוף, מרוקנים את המים לתוך כוס, וזאת הכמות, מעט, קצת מעט מצד אחד של הפה שהוא מלא עד הסוף, זאת הכמות של השיעור שאפשר לשתות. גם השיעורים של שתייה. צריך לכתחילה להקפיד כל 7 דקות. אבל אם צריך להקל בזה, כל 5 דקות. ואם אם צריך להקל יותר, אז אפילו כל חצי דקה. כיוון שיש שיטה שאת השיעורים, את הזמנים של שתייה, לא מחשבים כמו הזמנים של אוכל כדי אכילת פרס. אז אם כן, דיברנו על הכדור ודיברנו על השיעורים. תודה רבה. מה הדין מניקה ביום כיפור? והאם יש חשיבות לגיל התינוק? אני יודעת שיש הרבה שיטות, אבל אשמח אם תעשו לי סדר, כי קשה לי כבר להבין מה צריך לעשות. אז אולי אני אתחיל רק. באמת, הנושא של הנקה ביום כיפור, אני חושבת שהוא עבר איזשהו סוג של טרנספורמציה מימי חז"ל. כי בימי חז"ל באמת הילד היונק היה תלוי באמא שלו, שבאמת הניק אותו תקופה ארוכה, במשך לפעמים גם שנתיים ושלוש עד ההריון הבא. והיום ברוך השם אנחנו יודעים שיש הרבה מאוד תחליפים, גם אנשים חזקות יותר ממה שפעם, ככה שאני כן חושבת שבעניין הזה, ובוודאי ובוודאי שאפשר לחלוק עליי, אני מוכרחה לומר שבדרך כלל הרופאים מחמירים יותר מהרבנים, מקילים יותר, מחמירים יותר מהרבנים בנושא של הצום. עבדתי פעם בבית החלמה בטלסטון עם הרב, ועשיתי ביקור בערב יום כיפור עם הרב בלוי מהעדה החרדית. ואני זוכרת שהייתה נכנסת אישה והייתי אומרת, כן, את יכולה לצום. הרופא מחמירה מדי. לא, את צריכה לאכול. אז בקיצור, אנחנו אולי לפעמים בצום מחמירים מדי, אז זה הרב אולי יכול להשלים, וכמובן שדוקטור אבינועם יגיד את דעתו. אני חושבת כך, אם מדובר על ילד בריא לאמא בריאה, אני חושבת שבפירוש אפשר להסתדר עם כך שהיא תקפיא חלב לפני כן, מבחינת מה שהתינוק יוכל לקבל, מבחינת האישה עצמה, תשתה הרבה מאוד במשך היממה לפני הצום, היא יכולה להגיע לשני ליטר בלי קושי מיוחד, לאחר הצום תשלים גם כן את השתייה, תישאר במזגן, אם קשה לה מאוד, היא מרגישה לא טוב, אז לא חייבת ללכת לבית הכנסת, אבל האם אישה בריאה לילד בריא שנולד בשל, משקל טוב, ללא מחלות רקע, יכולה לאכול או צריכה לוותר על הצום? אני לא חושבת שהיא צריכה לוותר על הצום. אם מדובר בתינוק שהוא פג, או בתינוק שרגיש לחלב, יש איזושהי בעיה בשאיבות, אין מספיק אוכל, האישה מרגישה שפתאום יש לה באמת תחושה של התייבשות אמיתית, אז כמו כל צם שמרגיש תחושות של התייבשות, עם סחרחורת או חושה או טשטוש ראייה, אז שתתחיל לשתות, אבל אני לא חושבת שמראש הייתי אומרת לה לוותר על הצם. אני לא יודעת מה אתה חושב. כן, מה שאת אומרת, אני חושב שסך הכל זה מדויק. אם כי הייתי גם כן מפריד בין היולדת, שזה רק אכן ילדה. בשבועות הראשונים של הלידה, שהיא יכולה להיות תשושה ועייפה, כמו שאמרת, שאם מרגישה עייפות, חולשה, סחרחורת, אז היא כן צריכה לשתות כשיעור. יש אומרים, אמרת כל 5 דקות או כל 7 דקות, אני עם דוקטור מירוביץ' מבית שמש, הוא אמר כל 9 דקות, שאלתי אותו, למה לא לעשות עגול כל 10 דקות? מאיפה זה בא 9 דקות? אז הוא אמר, חתם סופר. כן. הוא אמר, כל 9 דקות, אמרתי לו, תדע מה, יש בזה משהו. ואז כל אישה, לגבי 9 דקות, שעולים 7 דקות, אז יש לזה יותר משמעות רגשית. אם חתם סופר נתן את ההנחיה הזאת, יש איזושהי הנחיה רגשית לאותה אישה ששותה כל 9 דקות, ויש בזה איזה משהו. אז כמו שאת ציינת, מניקה שהיא מרגישה לא טוב, חולשה, סחרחורת, כמובן שאנחנו לא נרצה שהיא תתעלף, סחרחורת, חולשה וכו', היא כן, אפשר להתיר לה לשתות כשיעור, כמו שאמרת. כן, כן. כפי שדוקטור קטן אמרה,
רבנים מקלים יותר בעניין הזה. גם כאן יש מגוון דעות. אני אומר את הדעה שאמר החזון איש והרב נבנצל שליטה בשם מורו ורבו, הרב אורבך זצ"ל. הם סברו שאישה מניקה שחוששת שיתמעט החלב שלה בשל הצום, היא יכולה לשתות לשיעורין על מנת שלא יתמעט החלב שלה. החידוש הגדול הוא שלהם, של החזון איש ושל רב שלמה זלמן אוירבך, שהיא לא צריכה אפילו לעבור לתחליפי חלב. זאת אומרת, היא מניקה כדרכה, למרות שהיא יכולה לכאורה ללכת לתחליפי חלב. מה הרעיון? למה התירו את הדבר? ארוך השולחן אומר בכמה מקומות, התורה התייחסה למציאות נורמלית. זאת אומרת, התורה לא מבקשת מהאדם התנהגויות שהן מעבר למציאות הנורמטיבית. אישה מניקה, השם ברא את העולם ככה, שאישה מניקה, והתינוק יונק, וזה דרכו של עולם, שברוך הוא לא ברא תחליפי חלב. ולפי כך, אם היא חוששת שהחלב יתמעט, הם התירו את הדבר. לעומת זאת, בשוט אז נדברו, וגדולים אחרים באמת סברו, שעדיף אפילו לעבור לתחליפי חלב, ולא להקל ושהיא תשתה במקרה כזה. גם כאן אני מחזק את מה שנאמר פה, כל מקרה לגופו, אם מדובר במישהי שהיא מניקה והיא לא חשה בטוב, והיא מגיעה לכדי סכנה או ספק סכנה, כאן בוודאי צריכה לשתות לשיעורין. אני רק מזכיר, שתייה לשיעורין זה לא מחייב אכילה לשיעורין. זאת אומרת, יכולה להיות מישהי שהיא תשתה לשיעורין, אבל היא לא תאכל שום דבר. בהמשך אנחנו נגדיר מה נקרא אכילה ומה נקרא שתייה. מהו הפרמטר שמבחין בין השניים? תודה רבה. שאלה הבאה. אישה בהיריון חודש רביעי עם ציסטה בשחלה, האם מוטל על הצום? אז האמת היא שיש פה שני דברים. יש אישה שהיא בהיריון ויש לה ציסטה. עכשיו, האם באופן כללי אישה שיש לה ציסטה בשחלה מוטל על להפר את הצום? האמת היא שתלוי איזה ציסטה. יש המון המון סוגים של ציסטות. באופן כללי ציסטה זה דבר מאוד מאוד שכיח. ציסטות בשחלה, חלק גדול מהם הם ציסטות הורמונליות שבאות וחולפות מדי חודש. אפילו האישה יכולה לא להיות מודעת לזה שיש לה ציסטה. ישנם ציסטות שהן ציסטות אולי שמסכנות אותה, שזה בדרך כלל הפתרון הוא לא, הפתרון הוא ניתוחי ולא איזשהו מעקב שמרני. אז בכל מקרה לא לגמרי, זה לא לגמרי רלוונטי ליום כיפור. זה שהיא בהיריון ויש לה ציסטה, אולי היא רוצה לומר שאני גם בהיריון וגם יש לי איזשהו ממצא, אולי שגורם לי לכאבים, אולי שעלול לגרום לאיזשהו סוג של בטן חריפה, אז האם יכול להיות שאני אכנס למצב שבו יהיה לי סכנה, משהו בסגנון הזה? ככה אתה מבין, דוקטור אבינוע מבין גם? כן. אז אולי במצב הזה, אם היא נמצאת במצב שמרגישה כאבי בטן, ויש חשש שזה הולך להסתבך, והיא גם בהיריון וכולי, כאשר אנחנו יודעים שכל תהליך בדני בהיריון וכל ניתוח בהיריון זה הרבה יותר מסוכן מאשר במצב רגיל, אולי במקרים האלה הגיוני שתשתה לשיעורים. האם אתה מסכים איתי? כן, אני הייתי רק, ברשותך, הייתי רק מוסיף, מרחיב את הנושא הזה של ציסטה של אישה הריונית בשחלה. יכולה להיות ציסטה שהתגלתה באופן אקראי, עושים בדיקת אולטרסאונד, האישה ההריונית באה לבדיקה ופתאום מוצאים ציסטה, היא יכולה להיות בגודל 4 סנטימטר פשוטה, יכולה 5 סנטימטר. זה המקרה שבו בעצם היא לא ידעה והיא בסך הכל בריאה, עם הריון תקין ואין לה שום סימפטום, לא היה לה סימפטום של כאבים שהביא אותה לבדיקה. זה דבר אחד שבעצם היא יכולה לצום. אני לא רואה בזה שום בעיה. לעומת אותה אישה ש... בגלל כאבים הלכה לבדיקה ואז מצאו ציסטה, זה כבר דבר אחר. וגם פה הגודל וגם שבוע ההיריון הוא גם כן נותן איזשהו עוד נתונים לגבי איזה בעיות יכולות להיות, פיתול של הציסטה, כאבים וכו' וכו'. אז אם היו כאבים, זה דבר אחד שבו היא יכולה לשתות כשיעור. וכמובן שאם יש לה כאבים, כאבים חזקים, זה סיפור שבו האישה צריכה אפילו לפנות לבית חולים, כי יש סיכון שהשחלה, התפולה, הציסטה יכולה להסתובב ולגרום
למצב חירום שדורש ניתוח חירום, כמו שאנחנו יודעים. אז באופן עקרוני, אישה שנתגלת באופן אקראי, אין שום בעיה. ואם יש סימפטומים או דברים שהם מלווים, או גודל שהרופא יכול להחשיד שהציסטה הזאת, נניח 7 סנטימטר בשבוע 14, 15, 16, יש שם סיכון שהיא תסתובב, ואז צריך לתת את ההנחיות בהתאם. בגלל הריון בסיכון גבוה, קיבלתי הוראה לשתות מרק עוף טחון. איך אני מודדת כמה כמות זה שיעורים? כל כמה זמן לשתות את המרק? טוב, זה האמת היא שאני רק אקדים ואומר מה זה הריון בסיכון גבוה, זה אני אתן כמובן לדוקטור אבינועם, שזה המומחיות שלו לדבר על זה, אבל זה טוב מאוד שהשאלה נשאלה באמת בצורה מאוד מובנת. זה לא מדובר על אישה שהיא בהריון וקשה לה, כי אם אישה שהריון שלה מציג איזושהי בעיה נוספת, יכול להיות שזה יותר לחץ דם הריוני, יכול להיות שזה סכרת הריון, יכול להיות שיש איזושהי מחלה כרונית שיש לה אישה והיא מסבכת את הריון והריון מסבכת את המחלה, יכול להיות דברים מהסגנון הזה, והנשים האלה מוגדרות כנשים בסיכון גבוה, והתייחסות באמת בהתאם. אולי אני מבקש מדוקטור אבינועם להרחיב, שזה תחום המומחיות שלו. בהחלט. אז הריון בסיכון גבוה אפשר לחלק אותו לכמה סוגים. יש מחלות של האישה שהן לא קשורות להיריון, כדוגמה מחלת יתר לחץ דם, סכרת לפני ההיריון, מחלת לב קרדיו-וסקולרית, או כל מחלה אחרת שלא קשורה, זה דבר אחד בהיריון. ויש הריון בסיכון גבוה שהוא קשור להיריון, כמו צירים מוקדמים, סכנת לידה מוקדמת, דימומים במהלך הריון, סכרת הריונית, רעלת הריונית. זה סוג של המחלות שנובעות מההיריון. ואני חושב שגם בהיריון בסיכון, בגלל מחלות שלא קשורות להיריון, וגם במחלות הקשורות להיריון, כמו סכרת, סיכון של לידה מוקדמת, צירים מוקדמים, אז את המצבים הקיצוניים אנחנו, אני חושב שצריך לאפשר לה לאכול ולשתות. אם הסיכון הוא לא כל כך גבוה, אז אפשר שיעור, כפי שיעורים, לתת לה לאכול ולשתות, ואתה תוכל להגדיר את הנושא של שיעור של אכילה ושל שתייה. כמובן שסכרת, שאישה שמקבלת טיפול תרופתי בכדורים או באינסולין, פה יש איזושהי בעיה, בעיה של חוסר איזון. למעשה, כל מצב שבו יש סיכון שהיא תצא מאיזון כתוצאה מהצום, כמובן שאנחנו נתיר לה לאכול, בשביל הצום. זאת אומרת, לא תצטרך לצום, כי אנחנו יכולים רק לסבך אותה. ואם זה מצב הריוני שאין סכנה בחוסר נטילת התרופות או לגבי סיבוך של הריון, שם, אם המצב הוא יציב, אז אפשר לשקול, לתת לה לשתות מידת שיעור של כל כמה דקות, אתה תגדיר את זה, וגם כן לגבי האכילה. אני אתייחס לנושא של השיעורים שעלה בשאלה החשובה. כבר הגדרנו שהשיעור של השתייה הוא קצת פחות מצד אחד של הפה, של הלחי מלא. וזה אינדיבידואלי, כל אחת לפי הלחי שהקדוש ברוך הוא ברא לה. בין שתייה לשתייה, יש אומרים 9 דקות, יש אומרים 7 דקות, 5 דקות. הטוב ביותר הוא, אפשר להתחיל מ7 דקות, ואם זה לא מספיק בהוראת הרופא, או שאותה שואלת, ומרגישה שהיא מגיעה לכדי סכנה, אז אפשר לרדת מ7 דקות ל5 דקות, ולאחר מכן אפילו לפחות מזה, העיקר שיהיה הפסק כלשהו, ולא לשתות בבת אחת. אלא אם כן יש סכנה, ואז הדבר מותר. ההבדל בין שתייה לבין אכילה הוא כזה. לא סתם אמרו לשואלת היקרה שהיא תקטוש את העוף בתוך המרק. מדוע? כאשר מתירים שתייה ביום הכיפורים, הדבר הטוב ביותר הוא לא לשתות רק מים, אלא לשתות, לנצל את השתייה כך שהגוף שלנו יתחזק ויתמלא בוויטמינים, במינרלים ובאנרגיה שהוא צריך.
ולכן, מיץ תפוזים, מרק עוף, מרק ירקות, קטוש, דברים כאלה, יוגורט רך, דברים כאלה הם בגדר שתייה. ולכן הם יכולים מאוד להזין את הגוף כאשר מקפידים על השיעורים, אפילו בלי שנצטרך לאכול. מה מוגדר כשתייה נוזלית ומה מוגדר כמוצק? יש בזה כמה שיטות. אחת השיטות המרכזיות היא מה שנוזל לי בין האצבעות. זאת אומרת, אני לא יכול לתפוס אותו. למשל, מרק קטוש, אם אני אכניס אותו ליד, אני אנסה לתפוס אותו, הוא פשוט ינזול לי מהיד. זה מוגדר נוזל. אבל ביצה קשה, אני יכול לתפוס אותה ביד, וכן על זה הדרך. אז אפשר להתחיל משתייה לשיעורין, אם זה לא מספיק בהגדרת הרופא, או בהגדרת אותה אישה שמרגישה שהיא מגיעה לסיכון, אפשר גם לאכול לשיעורין. ובאמת, אני... רק לומר שדוקטור אבינועם צברי, מנהל מיון נשים ויולדות במיני שואה, הגדיר שסקרת הריון זה מצב מיוחד. זה מצב שבו האכילה היא גם כן נצרכת לצורך הטיפול במחלה. שאר המחלות זה פחות... אני רציתי להוסיף, להדגיש את מה שאמרת, שבעצם האישה נמצאת בבית, ואין מי שידריך אותה. אמרנו לה שהיא יכולה לשתות כל 7 דקות. עכשיו, מה יקרה אם היא מרגישה לא טוב? סחרחורת, חולשה, היא לא תלך עכשיו לשאול שאלה רב או שאלה של הרופא, כי נמצאת בבית. אז היא צריכה לשתות, לצמצם את הזמנים, לשתות אפילו אם המצב הוא קריטי, סחרחורת, חולשה, הרגשת הרפול, והיא נמצאת בבית, היא יכולה לשתות אפילו כוס מלאה. בוודאי. דבר נוסף שלא דיברנו עליו, אולי נדבר עליו בהמשך, זה בעצם שיש לנו את הבן זוג, הבן, שהוא במקרה של אותה אישה שמרגישה לא טוב, סחרחורת וחולשה, הוא יכול לעזוב את התפילה, לבוא אליה הביתה ולעזור לה מדי פעם לבוא לבית הכנסת ולחזור הביתה כדי לראות שהכל הולך יציב. זה מאוד מאוד חשוב, הנקודה הזאת של תמיכה של הבעל לאישה בבית, זו נקודה שמאוד מאוד חשובה. בהחלט. אני חושב שמתירים לבעל להשתחרר מבית הכנסת, מתפילה, כדי לסייע לילדת. כן. אני רוצה לחזק את מה שאמרת. אנחנו יודעים שמי שמתפלל והולך מבית הכנסת ולא ממתין לחברו, הגמרא מותחת עליו ביקורת קשה ואומרת שלא מקבלים את תפילתו. זה אמנם נאמר בבתי הכנסת שהיו בשדה, אז הייתה לזה סיבה מיוחדת, אבל את העיקרון אנחנו מבינים. מי שפוגם בבן אדם לחברו, בוודאי הוא לא יכול שהבן אדם למקום שלו, שהתפילה שלו תתקבל. עיקר בן אדם לחברו זה בן בעל לאשתו. עיקר ואהבת לרעך כמוך, הגדיר רבנו האריזל, זה בן איש ואשתו ובין האישה לבעלה. לפיכך, אם האישה צריכה עזרה בבית כדי שהיא לא תשבור את הצום ולא תתמוטט וכדומה, הבעל יכול להתפלל בבית על מנת לעזור לה. מדובר במקרים חריגים כמובן, לא כהוראה גורפת, כי לכולנו נוח יותר כשמישהו עוזר. אבל במקרים של חולי ודברים כאלה, בוודאי, מתפלל שמה בבית ותפילתו תתקבל ברצון, רק ישתדל לכוון את תפילתו בזמן שהציבור מתפללים. הוא יודע שתפילת מוסף מתפללים בשעה כך וכך, יכוון את תפילת מוסף שלו לזמן שהציבור מתפללים. יש לנו שאלה עכשיו לא גינקולוגית, מאוד מאוד חשובה, כי גם פוגשת נשים בהיריון. חולת קרון, עם סיבוכים רבים, כולל אירוע מוחי, מקבלת רמיקייד ומדללי דם, האם מותר לה לצום? אז האמת היא שלדעתי לא מותר לה לצום, היא חייבת לאכול, בגלל שמדובר פה על אישה יקרה שיש לה מחלת מעי דלקתית, שהיא מחלה שהיא יכולה להיות קשה ביותר, היא יכולה להתבטא בחסימות מעיים, היא יכולה להתבטא בתחלואה כללית קשה מאוד של הגוף, ופה מדובר גם על מצב של אירוע מוחי ומצב של קרישיות יתר שיכול להיות יותר שכיח בחולי חרונס, אנחנו יודעים את זה, וזה יכול להיות על רקע התייבשות, האישה שלשלה ושלשלה והתייבשה, ואנחנו יודעים שהתייבשות עלולה גם לגרום למצבים של קרישיות יתר, ולכן לדעתי האישה הזאת צריכה גם לאכול וגם לשתות. אני אשמח לשמוע מה דוקטור אבינועם צברי חושב
אני בדיוק חושב כמוך, ואני אפילו הייתי מחמיר לאותה אישה בלי סיבי אירוע מוחי, ובלי כל המחלות שהיא עברה, ניתוחים וכו' וכו'. מחלת קרון זו מחלה שאם יוצאים מהאיזון, אז יש התפרצות של המחלה, והתפרצות של המחלה, אני בטוח שההלכה לא תתמוך בזה, ההפך. היא נוראית שתתפרץ המחלה בגלל חוסר האיזון, בגלל יציאה מאיזון. לכן אישה שהיא עם מחלת קרון או מחלת מי, שיש בו סכנות, שאתה לא יכול לצפות את הסכנות האלה של שלשולים, של בחילות, הקאות, באופן חד משמעי אני חושב שהיא לא צריכה לצאת. ולהערכתכם המקצועית, גם שיורין לא יספיקו במקרה כזה? לדעתי לא. למרות שאני לא פנימאי, אבל אני חושב שההיגיון, השכל הישר אומר, ועוד מזה שאני רואה עד כמה ההלכה היא כל כך יפה בנושא של הצום, והרבנים שבאים לקראת זה שהאדם יהיה בריא, סופו של דבר. אז אני חושב שהדבר הוא די ברור. מחלת קרון זה גם מחלה של מערכת העיכול. אנחנו מדברים פה על אוכל, מדברים על מערכת העיכול. ואם זה מחלת קרון לא פעילה לחלוטין, אם מדובר על מחלת קרון לא פעילה לחלוטין, היא ברמיסיה, זאת אומרת, היא עכשיו נמצאת בהפוגה, אז יכול להיות שבאמת אפשר להסתפק בשיעורים. אבל אני מסכימה עם דוקטור אבינון צברי, שבאמת זו מחלה שיכולה מאוד מהר להסתבך, וגם אם עכשיו היא יציבה והיא תחת טיפול, והיום יש הרבה מאוד טיפולים מאוד מתקדמים, גם טיפול ביולוגי, וזו מחלה סך הכל מאוד שכיחה. היות וכך, דווקא במחלה הזאת הייתי הולכת יותר לכולה. השאלה הבאה, האם מותר לשטוף במי פה, זו שאלה לרב, שמחמת החומרים שהם עשויים מהם לא בולעים אותם, אלא יורקים אותם? כפי שאנחנו נזהרים מרחיצה ביום הכיפורים, ואולי זה המקום מעט להרחיב בדבר, יש מחלוקת בין רבנו אשר לרמב״ם, האם רק אכילה ושתייה הם איסור תורה ביום הכיפורים, שזאת שיטתו של רבנו אשר, ושאר האיסורים של רחיצה ושיחה והאיסורים הנוספים, תשמיש המיטה ונעילת הסנדל, הם מדברי חכמים, או שכל האיסורים, כל חמשת האיסורים הם איסור תורה. כך או כך אנחנו נזהרים מאוד לא לעבור את האיסורים הללו. איסור רחיצה הוא רחיצת הגוף לשם תענוג. אמנם, גם הכנסה של דבר לפה על מנת לנקות אותו, אמנם זה לא תענוג, אבל אפשר להימנע מכך במשך יום אחד, ולא לשטוף את הפה. הדבר הזה לא גורם, למיטב ידיעתי, הדלה. הוא לא גורם, חוץ ממקרים אולי קיצוניים, הוא לא גורם לאיזו הידרדרות רפואית, הוא לא פוגם בבריאות של אדם נורמטיבי. ולכן אין להתיר לשטוף את הפה בצום. הפוסקים התייחסו לזה במפורש, לא במים ולא במי פה. אם יש מקרים יוצאי דופן של משהו חריג, שהרופאים מגדירים אותו, או שאדם מרגיש שהוא ממש מגיע לסכנה, כאן זה כבר דבר אחר, כפי שמקלים באכילה, ואפילו יותר ממה שמקלים באכילה, מקלים בעניין הזה של רחיצה בשעת הצורך. יש לי דווקא שאלה פה, מקרה בשבילך, זאת אומרת, אישה שעברה טיפול שננית יומיים לפני הצום, והיא צריכה לעשות שטיפות פה בוקר ערב במי מלח, זה מאוד חשוב אחרי הטיפול של שננית, האם היא יכולה או לא יכולה? במקרה הזה... וגם כן גבר, כן? אני רופא נשים, אז... טוב, אז עוד פעם אולי אני מעט ארחיב את היריעה לגבי רחיצה. הרחיצה שאסורה היא רחיצה של תענוג, אבל רחיצה של ניקיון היא בעיקרון מותרת, אבל גם אם אין הנמנעים, אם אין צורך. רחיצה שהיא גם של ניקיון וגם של תענוג, נמנעים ממנה. למשל, לשטוף את הפנים, אם הפנים שלי מאוד התלכלכו ביום הכיפורים, מותר לי לשטוף את הפנים, כי זו רחיצה של ניקיון, אבל לא במים חמים. כי הרחיצה במים חמים היא גם תענוג. במקרה כזה של מישהי שרוצה לשטוף את הפה שלה על מנת
לא לפגום בחניכיים ולא להגיע למצב אולי של דלקת וכדומה, אני חושב שאם מדובר בדבר שהוא בלתי ניתן לבליעה, הוא ממש לא מוגדר כשתייה וכאוכל, אזי אפשר להגדיר אותו כתרופה, ובשעת הצורך על פי הגדרת הרופא, או איש המקצוע בהקשר הזה שהוא רופא השיניים, אפשר לשטוף את הפה באותם מי מלח. אני הייתי ממליץ ככה להרבות במלח, על מנת שזה ממש יהיה פגום, ולפלוט לחלוטין את אותה מים מהפה. אני אוסיף כאן נקודה מעניינת מאוד. היה מי שאמר, מבין הפוסקים, שמותר ללעוס מסטיק בצום, שהוא בלי טעם. זאת אומרת, מסטיק שלעשו אותו כבר, כן, סליחה על זה שזה לא הכי אסתטי, אבל מסטיק שהוא ללא טעם לגמרי, שיהיה מותר ללעוס אותו. אבל בספר כף החיים, כתוב שלא להקל בדברים הללו, והוא אפילו החמיר לו לבלוע את הרוק ביום כיפור. רובנו לא נוהגים ככה, אנחנו בולים את הרוק ביום כיפור, אבל אם אפשר להימנע מלהכניס דברים לפה אפילו בלי טעם, ככה צריך לכתחילה. אם מדובר במקום שהוא יוצא דופן, כמו העניין הזה, אז אפשר להקל בדבר אם הוא לא אכיל ולא בולים ממנו. להניח שזה לא טעים, המלח נוראי. מן הסתם, נכון. תודה רבה. השאלה הבאה היא לגבי הריון. אני נמצאת בהריון רביעי, שבוע 25, שזה חודש שישי, למי שרוצה לספור בחודשים. ההריון מוגדר, הריון בסיכון בשל הבחנה של אפלה, זה סוג של קרישיות יתר, ואני מטופלת בקלקסן, בדלל דם, 40 ואספירין 100, שזה גם מדלל דם, אחד זה בזריקה ואחד זה דרך הפה. במהלך תשעה באב צמתי ולקראת סוף הצום, ללא כל התראה או תחושה מוקדמת, איבדתי הכרה למספר דקות, אין פה את ההמשך, אבל השאלה כבר מובנת, האם מותר לי לצום או לא. עכשיו, לי, בעיניי התרוטות זה נראה שאלה די קיצונית, כי מדובר על אישה שיש לה בפירוש סיכון, להתפתחות של הפרעה קרישתית שיכולה לסכן את החיים שלה. עובדה היא גם שאיבדה הכרה, היא גם בהיריון, שזה גם מגביר בפני עצמו את הסיכון הזה. אני חושבת שלשתות היא חייבת, לאכול לא לדעתי, אבל לשתות לדעתי היא חייבת, אבל אני אשמח לשמוע מדוקטור אבינועם צברי, שהוא מומחה בהיריון בסיכון, מה דעתו בעניין? אני חושב שאת צודקת, לשתות היא חייבת. זה שהיא סיפרה שבתשעה באה והרגישה סחרחורת, אני חושב שזה, התשובה היא די ברורה. שהיא צריכה כן לשתות. היא כבר נתנה לנו דוגמה מצום שבו היא הרגישה אילפון לקראת הסוף, והכוונה היא, גם מבחינת ההלכה, למנוע את הסיכונים הקטנים האלה, זה מה שאני הבנתי. אם יש סיכון כלשהו, אז צריך להתיר. אז במקרה הזה שיש לנו כבר דוגמה מהתשעה באב שהיא הרגישה סחרחורת וחולשה, אז היא כן צריכה לשתות כדי להימנע מתופעה דומה. אני ארחיב מעט בנושא הזה. לכאורה אפשר לומר, לכולנו יש סיכון כלשהו כאשר אנחנו צמים. אז מה, נאכל ונשתה על מנת לא להגיע לסיכון כלשהו? ודאי הכוונה היא סיכון כלשהו שהוא בגדר הסביר. למשל, כאן יש לנו מקרה של מישהי שהיא לא בריאה, ויש לה גם היסטוריה עם דברים שגרמו לה כמעט לאילפון. אז יש לנו כאן דבר שהוא משמעותי. אבל אדם בריא באופן כללי שהוא צם, הוא מרגיש כאבי ראש וסחרחורת הרבה פעמים. וזאת לא סיבה מספקת אם אנחנו מרגישים קצת סחרחורת ביום הכיפורים, לסחרחורת קלה, אני לא מתכוון שאדם עומד להתעלף, לשתות ולאכול לשיעורין. אפשר פשוט לשכב במיטה ולחכות שזה יעבור. אם אדם מרגיש שהדבר מגיע לכדי סכנה או ספק סכנה, כאן אמרנו, מיד הוא שותה לשיעורין, לא די לו בכך אוכל לשיעורין, לא די לו בכך אפילו יותר מזה. ולא יתרח לרוץ לשאול רופא. כמובן, אם יש רופא בקהילה והוא זמין, אז טוב. אבל לא יתרח לרוץ אם זה ספק סכנה והדברים הם קרובים, הם קרובים אליו. לפני הרבה שנים אמרה לי המיילדת במבי, שבאחד הישיבות הקדושות, באחד מימי יום הכיפורים, התעלף אחד הבחורים,
ואחר כך הדבר מאוד מאוד עשה באמת הדים בעולם הישיבות, ושצריך לדעת, ושאני צריכה להגיד לנשים, שמי שמחמיר בצום, הוא מקל בפיקוח נפש. אז טוב, זה הרבנים יודעים, אבל אני בתור רופאים גם, שאנחנו נדע שלא לא, לא להקל יותר מדי בפיקוח נפש, ובאמת לדייק את הדברים. בוודאי. אני רק אוסיף שיש מחלוקת בין הפוסקים, נאמר יש חולה שאין בו סכנה, והוא מרגיש סחרחורת קצת מועטה, קצת חולשה. האם זה מספיק על מנת שהוא יאכל וישתה לשיעורין? יש בזה מחלוקת. בספר מקראי קודש של הרב הררי, שהוא ספר מצוין, שאני ממליץ שלכולם ולכולן יהיה אותו בבית, כי הוא מסכם מאוד טוב את פסיקת ההלכה בענייני החגים, הוא מביא שם שיטות שונות, מחמירות יותר, מקלות יותר. חשוב מאוד שלכל אחת ואחד מאיתנו יהיה פוסק הלכה. עשה לך רב ויסתלק מן הספק. ככה אנחנו נדע לכוון את הדברים בצורה שריבונו של עולם רוצה מאיתנו. תודה רבה לרב. עכשיו יש שאלה של גבר ולא של אישה. עברתי צנתור לפני שבוע. הרופאים אסור עליי לצום. כמה לשתות וכמה לאכול. האמת היא שמדובר על התחום שהוא לא התחום הגינקולוגי, אבל אנחנו רופאים. חולה, שבוע אחרי צנתור, עדיין הוא חולה שיש פה סכנה מסוימת. כמובן שבעיניי כדאי מאוד להתייעץ עם הקרדיולוג המטפל. אני אשמח לשמוע גם אם דוקטור אבינועם צברי מסכים איתי. אני מסכים איתך, אני חושב שהוא קיבל את מה שהוא אמר, שהוא יעצו לו לא לצום. כן? אז נכון, סליחה. יעצו לו לא לצום, אז הוא פתר את הבעיה בעצם, קיבל הנחיה מרופא שלו, שלא לצום. נכון, כמה לשתות וכמה לאכול. אז מי אנחנו, כולל הרבנים, שאנחנו נגיד שהוא צריך לצום, ועוד הגניקולוגים. אז הדבר הוא די ברור שלא צריך לצום. באמת, באמת. מי שצם, אולי אני אוסיף בנקודה הזאת, שמי שאוכל ושותה ביום כיפור, או אוכלת ושותה ביום הכיפורים, אז כפי שהוזכר כאן בהתחלה, אומנם הוא לא עושה קידוש, אבל הוא מזכיר יעלה ויבוא בברכת המזון, אם הוא אכל כשיעור ברכת המזון, והוא צריך להשתדל לאכול דברים מזינים, לא לאכול דברים שהם לא מזינים והם סתם טעימים לכשעצמם, למשל, לא יאכל סוכריות, אבל יאכל פירות, זה בוודאי. וצריך לשמוח ביום הכיפורים. גם מי שצריך לאכול ולשתות, אם זה על פי הדין, צריך לדעת שהוא מקובל בפני השם, וכתבו גדולי הפוסקים שלא עושים על זה חזרה בתשובה. אם מותר לך לאכול ולשתות, זה לא שנדחה כאן יום כיפור. ריבונו של עולם שציווה על יום הכיפורים, ציווה עליך ועלייך לאכול ולשתות, צריך לכתחילה לעשות את זה. יוסלה, המוהל האגדי, היה אומר שכל הנשים צריכות בעצם יכולות להפר את צום יום הכיפורים, כי או שהיא בעגלה או בזמן קריב, או שהיא מניקה, או שהיא בריון, ואם לא, אז היא ודאי חולה. אז זאת הייתה דעתו. עכשיו שאלה בהיריון. בצום יהיה בשבוע 37, כבר פעמיים ילדתי בשבוע 37, שזה תחילת חודש תשיעי. האם יש סכנה לצום? לא מבינה איך אפשר לאשר צום גם בשבועות מתקדמים. למה שרוצה ללדת שאני מיובשת וחלשה? אני נורא חוששת מהצום, וגם קיוויתי דווקא בהיריון הזה ללדת יותר מאוחר. אז אני רק אקדים ואומר ששבוע 37 זה בעצם כבר תחילת חודש תשיעי. היום ברוך השם הפגיות שלנו מצוינות. ילדים כאלה בדרך כלל לא מגיעים לפגיות, וגם אם כן, רפואת הילדים היא מעולה. שבוע 37 זה לא הריון, אם יש צירים בשבוע 37 אנחנו לא עוצרים את הצירים, אבל אני אשמח לשמוע מה שדוקטור אבינועם צברי רוצה לומר. אז כמו שאמרת, שבוע 37 זה כבר אפשר לומר באחוז גבוה מאוד העובר בשל, ואם יהיו צירים של לידה לא יהיה נורא, זה לא לידת פג, אבל זה אבל הקטן. אם היא תרגיש סחרחורת, חולשה, צירים שמכבידים עליה, אז פה צריך לבוא לקראתה מבחינת שתייה. של שיעור, ואם זה לא עוזר, היא מרגישה סחרחורת וחולשה,
אז אפשר להגדיל את המינון. דבר נוסף שאני הייתי רוצה להוסיף בנקודה הזאת, זה בעצם ההמוגלובין של אותם נשים. לעתים הסחרחורת בחולשה היא כרוכה באנמיה, המוגלובין נמוך, לא הייתי אומר שכדאי לבדוק המוגלובין לפני ההיריון, אבל כדאי לדעת את רמת ההמוגלובין לפני הצום. כן, אני אוסיף שברגע שמתחילים צירים או ירידת מים, אז התחילה הלידה מבחינה הלכתית, ולכן צריך לשתות ולאכול כפי שצריך על מנת להתחזק, לא לדאוג. את לא תגיעי בעזרת השם, בעזרת השם, לא תגיעי מותשת ללידה, בגלל שברגע שזה מתחיל ובדרך כלל לוקח זמן עד שיולדים, יש זמן לאכול ולשתות ולהתחזק, בעזרת השם הדברים יעברו בשלום. אולי אני אוסיף, רק לתקן אותך, שכשמתחילים מצירים שיש זמן, זה תלוי אם זה לידה ראשונה או לידה חוזרת, אבא, יש גם מקרים שבהם הלידה מתקדמת מהר מאוד, ולא היינו רוצים שהלידה תהיה בבית. ולכן, כמו שאמרת, לאכול, לשתות, אבל אם הצירים מתחזקים, לפנות כבר למיון יולדות, כי קורה לנו שיולדת באמבולנס, בדרך, בבית, בכניסה, ואת זה היינו רוצים למנוע. בוודאי. לכן צריך לתת מחשבה לנקודה הזאת. כן, כן, בוודאי ברגע שמתחיל תהליך של לידה, אז נכנסים לרכב ביום הכיפורים, נכון, ונוסעים נכון. לבית החולים, בוודאי. כן, השאלות האלה עולות גם בשבת, כל כן. נכון. השאלה של נסיעה בשבת ללידה. ואולי, אני הייתי מסייגת, אבל אני לא יודעת באמת מה הדעה ההלכתית, אולי עם אותה אישה, ילדה, ילדים, בשבוע 37, נכון. שסבלו בגלל השבוע המוקדם, והם היו בפגיות, והיו איזושהי בעיות רפואיות למיניהם, יכול היכולת שפה יש איזשהו עניין אחר אולי. נכון, נכון. אבל אם לא, כי עובדה שהיא מאוד מודאגת, רוב אנשים שמחות, טוב, הרווחתי חודש של הריון, אבל כנראה שיש פה משהו שאנחנו לא יודעים, ולכן תמיד השאלה של באמת של המטופל מול הרופא ומול הרב זה הרבה יותר נכון. אולי יש משהו מעבר שהיא רוצה להגיד לנו שהיא לא רוצה ללדת בשבוע 37 כי היה איזשהו סיבוך, זה מטריד אותה, אולי זה ישנה את התשובה. כמו שאמרת, ההיסטוריה הרפואית היא מאוד מאוד חשובה, מי שיודע את ההיסטוריה הרפואית זה הרופא המטפל. כן. לכן צריך להתייעץ עם הרופא המטפל, כי אנחנו בעצם מדברים במקרים שבהם אנחנו מקבלים אולי חצאי נתונים, אולי שלושת רבעי נתונים, ואנחנו נותנים תשובות. אז התשובות שלנו באופן כללי הן טובות מאוד, אבל צריך להיכנס גם כן לדברים הקטנים של ההיסטוריה הרפואית, מה קרה בלידות הקודמות וכו'. יש לי תינוקת בת 3 חודשים, על הנקה מלאה, ועוד ילד בן 2. רציתי לדעת איך לנהוג לגבי הצום במצב הזה. האם צמים כרגיל? האם יש הקלות לנשים מניקות? איך הידע עם החלב לא נפגע במהלך הצום? תודה. אז בואו נסכם, זאת אישה שיש לה תינוקת ב3 חודשים, והיא רוצה לומר שגם יש לה עוד תינוק בבית, וזה כבר דבר שדורש מלקוחות. היא שואלת האם תינוקת ב3 חודשים יונקת, זו סיבה אולי להקל בצום. האם, איך היא תדע אם החלב נפגע, אם אכן היא תצום ולא תקל בצום. אנחנו דיברנו קצת על נושא של הנקה וצום. שוב, בטח דוקטור אבינועם צברי יוצא להרחיב בזה, אבל באופן כללי אולי אין לנו מספיק נתונים, אבל אם זה תינוקת בריאה שנולדה במועד לאמא בריאה שאין לה איזשהו מחלת רקע, והילד לא רגיש לחלב ויכול גם אם יש בעיה ואין מספיק חלב לאם או אין מספיק כפו או וכולי לקבל גם תחליף מזון, למרות שלאישה באמת קשה מאוד כי יש לה גם תינוק אחר בבית והיא גם מניקה וזה לוקח הרבה אנרגיות, ברור שהיא צריכה להיות במזגן ולא ללכת לבית כנסת ולקבל הרבה עזרה, אני לא בטוחה שהיא חייבת לוותר על הצום, אבל אני אשמח לשמוע מה שדוקטור אבינועם צברי, מנהל מחלקת מיון במעייני הישועה. אני חושב שזו דוגמה טובה על מה שאני דיברתי, על הבעל התומך.
שהבעל מדי פעם יבוא הביתה, כי לאישה, ליולדת, יש גם תינוק קטן וגם כן עוד ילד קטן שהיא צריכה לתפקד, ועוד עם הצום יהיה קשה לה, אז הוא מדי פעם צריך לבוא ולתמוך בה. ודבר נוסף, אני חושב שפה גם כן היינו מקלים, אני מציע לה כן מבחינת שתייה של שיעור ושיעור, אם היא תרגיש טוב אז יכולה להמשיך בכמויות הקטנות, ואם תרגיש לא טוב, כאשר הבעל כמובן בא ותומך בה, אז יכולה להגדיל את ה... לצמצם את הזמן. אני חושב שאם היא, כמו שאמרנו לפני כמה דקות, כששוחחנו על הנושא הזה, דעת פוסקים גדולים ביותר, עם שלמה זלמן אוירבך ואחרים, שאם היא חוששת חשש משמעותי שיתמעט החלב, היא לא צריכה לעבור לתחליפים, אלא לשתות לשיעורין, על מנת שהיא תוכל להעניק כרגיל. זה נכון, יש דעות אחרות. יש דעות מחמירות יותר, שסוברות של לעבור לתחליפים, הם גם הוזכרו פה, אבל הדעה המקלה במקרה הזה היא דעה שיש לה כתפיים מאוד רחבות ומשמעותיות, חזוני, שלמה זלמן אוירבך, לכן מי שמקלה בזה, להמשיך להעניק הרגיל ולא לעבור לתחליפים, ולשתות לשיעורין, ואמרנו כבר, שתייה שהיא מזינה מצטפוזים או חלב או דברים כאלה, זה אפשרי ומותר. אז אינו זו דוגמה שהרבנים בעצם מקילים יותר מהרופאים, כן, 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 בעניין הזה. כן. השאלה הבאה, האם מותר לקחת נרות אקמול כדי להקל על הצום? אולי הכוונה היא שיש כאבי ראש בעקבות הצום, כי האקמול זה משכך כאבים, הוא לא כל כך עוזר לתחושת צובע או להתייבשות. לחילופין, האם מותר לפורר כדורי אקמול ולבלוע אותם ללא מים? זו שאלה הלכתית. האם זה גם אפשרי למי שרק סובל מכאב ראש קל? אני רק באופן כללי, אני מוכרחה לומר שכואב לי באמת, אקמול לא עוזר לי. זאת אומרת, זה לא תרופה למי שבאמת באמת סובל בכל אופן לפי שידוע לי. יש משככי כאבים הרבה הרבה יותר רציניים. ולכן אולי לא ברור מספיק מה הכוונה כדי להקל על הצום. מה בעצם הוא רוצה לשאול, מה בעצם עובר עליו שהוא מבקש לקבל את האקמול. לי בכל אופן קשה מאוד לענות על השאלה. אני צריכה יותר נתונים, אני לא יודעת מה דוקטור... לי קל לענות על השאלה. אני לא חושב שהאקמול זה פתרון מנע שיהיו כאבי ראש ואז כדאי לקחת וכו' וכו'. הצום הוא צום. אישה שהיא לא בהיריון, שאין לה סיכון, יכולה לצום, גבר אותו דבר. לנו יש כאבי ראש, גם אנחנו צמים ויש לנו כאבי ראש. אנחנו לא עכשיו נתחיל לתכנן, לקחת כדור אקמול, לשתות כדי שלא לנו כאב ראש בצום. זה חלק מהצום. אבל שוב, כמו שאת אומרת, אין מספיק נתונים, כמובן שיש כנראה מאחורי זה יש עוד איזשהו דבר אחד או שניים שאנחנו לא יודעים. אבל כעיקרון, אני לא רואה בזה שום בעיה. כאבי ראש לא מגדירים אותנו כחולים שיש בהם סכנה, אלא אם כן מדובר בכאבי ראש כמובן חריגים, אבל לכולנו, כמו שנאמר כאן, כואב הראש בצום, צריך לנוח, להירגע, וגם לדעת שזה עובר, בעזרת השם אנחנו מתחזקים, ואם מקפידים על הבריאות וההלכה, אז ריבונו של עולם עוזר לנו. תודה רבה לרב. אני נמצאת בהיריון בסיכון בחודש שביעי. סכרת הריון מאוזנת בתזונה בלבד. הרופא הגיש שבשום פנים ואופן אני לא יצום. בכל זאת אשמח לשמוע חוות דעת של הרב. כן. תודה. לא של הרופאים. אז כמו שדוקטור אבינועם צברי אמר לפני כן, אם הרופא כבר אמר בעצמו, כן. שלא תצום, מה השאלה? כן. אז אני אומר, אני חושב שיש שאלה. מכיוון שאם הרב מגדיר הגדרות רפואיות, לא צריך להקשיב לו, בגלל שאלא אם כן הוא גם רופא. הרב אמון על פסיקת הלכה, לא על ההגדרה של המציאות ההלכתית, אגב, גם לא זאת הביטחונית. זאת אומרת, כשיש שאלות הלכתיות ביטחוניות, שואלים את אנשי הביטחון, את אלוף הפיקוד וכדומה, ואז פוסק ההלכה מתייחס למה שהובא כלפיו, כך נהג הרב עובדיה ואחרים גדולים, וכן להפך,
הרופא יכול לסרטט את המציאות, לומר, זאת סכנה, זאת לא סכנה, זה ספק סכנה, כאן יועילו שיעורים, כאן לא יועילו שיעורים מבחינה בריאותית. הרב משקלל את המציאות ואומר, ההלכה מתייחסת למציאות הזאת כך ולמציאות הזאת כך. לכן, גם במקרה הזה, כיוון שרופא שהוא איש המקצוע, שאנחנו סומכים עליו, הגדיר שמדובר כאן במצב של סיכון, אזי חולה שיש בו סכנה, אוכל ושותה כפי שהוא צריך על מנת לבנוע את סכנתו, ולא לטרוח ביום הכיפורים להתחיל לברר בירורים כאלה, אם אדם הוא חולה שבסכנה, הוא צריך לאכול ולשתות ולברך ולדעת שריבונו של העולם איתו. שאלה הבאה, האם מותר לקחת כדור נגד כדי שיניים ביום כיפור? ואם כן, האם מותר לשתות מעט מים עם הכדור? אז שוב לכאורה שאלה הלכתית. כאבי שיניים הם דבר רחב, זאת אומרת, תלוי על מה אנחנו מדברים. ההגדרה היא שחולה שאין בו סכנה צריך לצום כרגיל, לא לאכול לשיעורין, לא לשתות לשיעורין, צריך לצום. אם החולה שיש בו סכנה, החולה הזה שאין בו סכנה, הוא מרגיש שהוא מתקרב לסכנה או לספק סכנה, כאן התרנו שיעורין. אין יותר לכל החולים להתחיל לאכול ולשתות לשיעורין. לגבי כדורים, אז גם כאן, האגרות משה, שהוא כתפיים רחבות מאוד, הפוסק הגדול באמריקה, בדור הקודם, התיר לקחת תרופה במקרה של חולה שאין בו סכנה, שסובל. ההגדרות הללו הן הגדרות רחבות. זאת אומרת, תלוי על מה מדובר. אם אתה או את עם כאבי שיניים קלים, אז אפשר לעבור יום ככה. אם זה כאבי, אלה כאבי שיניים שגורמים לאדם לשכב, והוא ממש סובל מהדבר, אפשר, כפי את הראש לאגרות משה, לקחת את אותו כדור קטן ומריר, ולבלוע אותו בלי מים. אם על ההוראות כתוב שחייבים מים, אז רק במקרה שזה עלול להגיע לסכנה, אנחנו מקלים בשתייה לשיעורין, וגם כאן מקומו של הרופא הוא חשוב ביותר. האמת, אבל יש גם שאלה בכלל לגבי הכדור עצמו, לא רק לגבי המים. כן. בשבת זה שחיקת סלומנים. נכון, אמת, נכון. באמת, כדור באופן כללי, לקחת תרופות בשבת ובשבת שבתון, שזה יום הכיפורים, יש איסור שמה יבוא לשחוק סממנים ולהכין את התרופה ויעבור על איסור של כמה מלאכות. אבל בחולה שאין בו סכנה, שסובל, התירו לקחת תרופה בשבת. לא שיש לו מקצת מחושים, אלא באמת הוא סובל, התירו את הדבר. שאלה אולי לדוקטור אבינועם צברי, שמומחה במחלות של סיכון בהיריון. אני אנמית כרונית, מקבלת ברזל בקביעות. היא אומנם לא בהיריון, אבל בכל אופן הזכרנו את הנושא של אנמיה. אם הייתה בהיריון, השאלה הייתה כמובן יותר משמעותית. בכל אופן היא אנמית, היא מקבלת ברזל בקביעות, קשה לה מאוד לצום, היא חייבת לשתות נס קפה, ואם לא, היא מרגישה שהיא מתעלפת. מה אפשר לעשות? בוא נאמר שהיא בהיריון גם. בהיריון זה יותר פשוט. בדיוק, בהיריון זה יותר פשוט. יותר פשוט, אבל שלא בהיריון, השאלה היא, מה היא מרגישה ביום יום וכמה המוגלובין שלה? יש עוד דברים, כמו שאמרנו, חסרים נתונים, אבל כעיקרון, אם היא מרגישה סחרחורת, חולשה, כי האנמיה גורמת סחרחורת, חולשה לדופק מהיר ולהרגשת אלפון וכו' וכו'. ופה גם כן, אני חושב שגם כן במקרים האלה שלא בהיריון, אם יש לה את התופעות האלה, בגלל שהיא מוגדרת כחולה, כאנמיה, מקבלת ברזל, אז היא במצב נתון של מחלה, אז צריך ללכת לקראתה, וכמובן שחסרים לי נתונים של ההמוגלובין, רמת ההמוגלובין, איך היא מתפקדת יום יום, אם היא במאמץ מרגישה חולשה, סחרחורת, שזה מבטא את ה... ודופק מהיר מבטא את דרגת החומרה של האנמיה, שם כן הייתי נותן לה שיעור של שתייה, כמו ש... כשיעורים. ובהיריון עם אנמית, אז גם העובר אולי תחיק את הדופק מהיר. לא, ללא ספק, כן. זהו, זה מזכיר לי באמת את המקרה הזה בבית החלמה. אישה אומרת, יש לי המוגלובין 10, אמרתי, טוב, זה המוגלובין 10, אבל דוקטור, אני מאוד מאוד חלשה, זה לא... אז אנחנו באמת צריכים לראות איך האישה בעצמה מרגישה ו... אז אולי. השאלה האחרונה, שאלה מעניינת. אני אחות כבר מספר שנים, עובדת בבית חולים.
בשנה הראשונה אאלץ לצערי לעבוד ביום כיפור. אני מקווה מאוד שאוכל לצום כרגיל, שאצליח לתפקד בעבודתי, במידה ולא רגיש טוב מה הדין. אני רוצה רק להקדים ולומר שהייתי צעירה, הייתי עושה תורניות בהריונות ובצומות, וכמעט באופן קבוע הייתי מתעלפת ושוכבת יחד עם הפציינטיות ההריוניות, ככה בזמן הצום. לא הייתי עצת איתנו. מה הועילו חכמים בתקנתם, אני לא... אבל באמת זו שאלה, זה לא פשוט לעבוד, זה כל משמרת, זה יכול להיות גם משמרת בצבא, וזה יכול להיות משמרת במשטרה, וזה יכול להיות... כל משמרת באמת מאוד, מאוד מרוכזת ומאוד דינמית, יכולה באמת מאוד לאתגר את, את העובד. אמנם אחות עובדת בדרך כלל במשמרת 8 שעות, רופא עובד לפחות 28-30 ומשהו שעות, זה קצת שונה. בכל מקרה, זו שאלה שבאמת אולי חלה על הרבה מאוד אנשים שהם עובדים במקצועות קודש, במקצועות חירום, גם אנשי הצולה ודברים כאלה. אולי נשאל קודם את, את דוקטור אבינועם צברי, מנהל המחלקה, מה דעתו? לא מדובר באישה עירונית, מדובר באחות שעובדת קשה. כן, שעובדת קשה. כמובן שאם היא עובדת קשה ויש לה משימות קשות מאוד, והיא מותשת בצום, מותשת חלשה וסחרחורת לפני שהיא מרגישה את הרגשת העלפון, אז כן, שתשתה ואפילו כוס מים כדי שתרגיש טוב, תנוח, תשכב, ואם היא תוכל להתחזק ולהמשיך לעבוד, כן, ואם היא תחזור לעבודה ותרגיש סחרחורת שוב, חולשה, אז ללכת לקראתה. זה אני חושב התשובה הכי שנראית לי מתאימה. אני הייתי מחלק את העניין לשני חלקים. החלק הראשון הוא המצב של האחות עצמה. זאת אומרת, אם היא מגיעה, היא התחילה לצום כרגיל, וכך צריך כמובן להתחיל לצום כרגיל, ותוך כדי הצום היא מגיעה בצהריים, ככה נאמר, מרוב שהיא מתאמצת, מרוב העבודה, היא מרגישה שהיא נכנסת לגדר חולה שאין בו סכנה, והיא חוששת שהיא יכולה להתעלף ולהגיע למציאות של חולה שיש בו סכנה, אזי מותר לה לשתות לשיעורין. כמו כל חולה שאין בו סכנה, שבאמת רואה שאם הוא לא ישתה לשיעורין הוא יגיע לסכנה, במקרה כזה מותר לשתות לשיעורין. לא כוס מים, אלא כמו שאמרנו, צד אחד של מעט מצד אחד של הפה מלא, על מנת שהיא תהיה בריאה. החלק השני הוא, היא צריכה לתפקד. זאת אומרת, מישהו צריך להיות במיון, מישהו צריך להיות במחלקה, מישהו צריך להציל את אותם חולים שמגיעים וחולות. וכאן זה באמת נתון להגדרת המציאות. אם הגדרת המציאות היא שאם לא יאכלו וישתו לשיעורין, חולים ייפגעו ברמה כזאת שהם ייכנסו לסכנה, אזי כפי שהתירו חילול שבת וחילול יום הכיפורים על מנת להציל, גם כאן מתירים על מנת להציל. בדרך כלל לא צריך שכולם יאכלו וישתו לשיעורין על מנת שהמחלקה תתפקד, אלא אפשר לווסת את השעות וכדומה, אבל זה תלוי במציאות, כל מקום בפני עצמו. קצרה היריעה. אנחנו קיבלנו כל כך הרבה שאלות בזמן הקצר שהיה לנו, ובאמת הספקנו רק מעט מן המעט. אנחנו מתנצלים מראש שלא הספקנו לענות על כל השאלות. רוצים מאוד להודות לחברי הפאנל המכובדים, להודות קודם כל לאכסניה, לבית חולים עיני ישועה, שנותן את השירות המאוד מאוד חשוב הזה לציבור הכללי ולציבור הנשים והיולדות, ולדוקטור אבינועם צברי, מנהל מיון יולדות ונשים במעייני ישועה, ולרב ברוך אפרתי, רב קהילה וראש רבני דרך אמונה. שיהיה צום קל, שתתקבלנה תפילותינו, שתהיה לנו שנה טובה ומתוקה וגמר חתימה טובה לכולם. אמן.